קורס הוראה של זוגיות, לוידה. איפה זה תפס אותי? לוידה ממש היא אבן דרך עבורי, לא רק בפן המקצועי, גם בפן האישי, גם בפן הזוגי. זה פתח לי פשוט אופקים חדשים, הבנה, ראייה שהייתה לפני, לפי דעתי אצל רוב העולם מאוד מצומצמת, לראייה רחבה יותר, עמוקה יותר, ושבה עכשיו אני משתמשת בהשקפה הזו באמת גם בפן האישי וגם בפן הזוגי, ובכלל כמובן. מעבר לכך, כאישה חרדית רציתי להצטרף דווקא לקורס הזה, כי הוא לכאורה פתוח יותר להוויות ולניסיונות שיש לעולם המודרני להציע, ושאף ציבור לא חף ממנו. הופתעתי עד מאוד שרוב תכני הקורס גם התיישבו לי טוב עם ההלכה באופן מרתק. והחלטנו ללכת ללמוד נושא של זוגיות. אולי אני אוסיף, החלטנו ללכת ללמוד כי ראינו שאנחנו עוזרים קצת לאנשים בעניין הזה. אנשים מגיעים אלינו, מתייעצים, רוצים לשמוע אותנו, ואמרנו אם כבר אנחנו עושים את זה קצת, בואו קצת נגייס כלים מקצועיים. נתמקצע בעניין. תפס אותי מיד כי הוא משתמש במילה ייעוד. רגע ראשון לא כל כך ידעתי ולא כל כך הבנתי למה זה תופס אותי כל כך חזק, אבל ברגע שהתחלתי לשמוע קצת יותר, בוודאי ברגע שהצטרפתי ללימודים, הבנתי בצורה מאוד ברורה למה זה הייעוד שלי ולמה זה מה שאני צריכה לעשות. בלוידה מצאתי בית, מצאתי מקום שבו לומדים דרך חיים. אתם יכולים לקרוא לזה דיפרנציאליזם, אני קוראת לזה. באינטרנט, בפייסבוק בעיקר ראיתי פרסום של לוידה. נכנסתי וזה שווה את ליבי, באמיתות של הדברים, בבריאות הנפשית, בלי יותר מדי צנות אם אפשר להגיד, פשוט מאוד מצא חן בעינינו. אולי כדאי להוסיף גם שמצא חן בעינינו גם שזה לא מקום דתי דווקא. כן. היה חשוב לנו לא ללמוד דווקא במקום דתי, למרות היותנו דתיים. אישיים, אני הייתי בתוך זוגיות מורכבת, סבוכה. ומהר מאוד, תוך כדי הקורס, דברים התבהרו ונעשו פשוטים הרבה יותר. הצלחתי ליישם דברים שהרבה מאוד שנים חשבתי אותם, אבל היה לי נורא הגיוני להיות סנדלר שהולך יחד. בעצם, אחרי לוידה, אחרי שסיימתי את לוידה, יש לי קליניקה משלי שעובדת טפו טפו. פתחתי בית ספר לתיאטרון, והכי חשוב, שיפרתי, תיקנתי את חיי הזוגיות שלי. היום אני ובן זוגי במקום אחר לגמרי. אנחנו מבינים שלא יכולנו לעשות את זה אחרת לולא לוידה. וסטוידית. כשעשינו על בית הספר שמענו דברים מאוד מאוד טובים על בית הספר ועל המורים בו, ואכן נפגשנו עם רן ורונית, מקסימים. בעיקר הכרנו את רן יותר, הוא נתן לנו את עיקר השיעורים, העביר לנו את עיקר השיעורים. איש ראוי בכל קנה מידה, בלשון לוידה, ראוי מאוד. לאנשים. את האפשרות, את התקווה, לתת לאנשים את התקווה, לחיות חיים מלאים, לחיות חיים של הגשמה, של שמחה, ומעל הכל חיים של אהבה. אני מאוד מאמינה בזה, מאוד חושבת שזה נכון, מאוד חושבת שזה אפשרי. אני אשמח מאוד להצטרף. פתאום פקחו לי העיניים לדברים שעמוקים יותר, משמעותיים יותר, והם יד ביד לאורך כל הדרך, בצורה מאוד דואגת, אכפתית, מאוד מקצועית, מאוד אמיתית, פשוט, וגם מאוד חשוב, בצורה משלימה. זה מדהים כמה הם משלימים אחד את השנים, ועל זה פותחים איזושהי יריעה רחבה יותר במי שאני, ולכן אני ממליצה מאוד מי שרוצה לקבל כלים, לקבל איזשהו זרקור פנס על החיים שלו, ובכלל על הסתכלות על העולם, גם בפן האישי, גם בפן הזוגי וגם בפן המקצועי. אני ממליצה לו בחום להירשם ללוידה, וכמה שיותר מהר. בכמה חודשים אפשר למצוא אבן דרך מאוד משמעותית. רואה בחסד,
שנהנינו מכל שיעור איתו. אני חושב שהשיעורים ככה חלפו להם בלי שנרגיש, כל 4 שעות בכל פעם, בלי שנרגיש. היו ברוכים, ושנזכה כולנו להרבות שלום ואהבה. מעריכה ואוהבת מאוד. בהצלחה לכולנו.